אז התחלתי לעשות לייבים, אני מקווה שהם לא ייחסמו. כמובן שכל הלייבים ויוטיוב נחסמים. אנחנו עולים במדרגות, אם לא ראיתם את הלייב אז תראו משהו מיוחד. לייב נשמר שם? ברור. תסתכלו פה, צריך להיות שקט. אז רוצה להם את בודה. בודה לא אוהב התקהלויות. בכל זאת תצלם אותו. לא יודע אם אתם רואים, עדיף שלא. זה גם איזה מישהו שאני לא מכיר. למה יש לו בייגלה? עוגיות, מוזר מאוד. חברים, זה טיול מהאגדות. אגב, עכשיו אני בווייטנאם. כיף פה. אני אגיד לכם, כיף פה. וואו. תקנו, יש פה בוץ. יו. זה לא פה, איי. סתם הרסתי את הנעליים. אומייגאד. בואו נראה. תראו את הרגליים שלי. עכשיו כל דבר שאני נדבק אליו. מה, איפה זה? נראה לי הגענו. בוא נראה, אולי המצלמה מצליחה לקלוט משהו? לא? מוזר מאוד.